כן. איפה שלמה? אי אפשר להתחיל. אבל אתה לא שם את זה? טוב. אנחנו נמצאים בביאור הלכה ובמשנה ברורה. אתמול הפסקנו במשנה ברורה סעיף קטן ב'. המניח מלבושיו מרעשותיו, כאן הגענו. סעיף קטן ב', סימן ב', סעיף קטן ב' במשנה ברורה. המניח מלבושיו מרעשותיו משכח לימודו. ואפשר, אם מניח דבר אחר המפסיק בין ראשו לבגדיו, אין קפדה. וכן ייזהר מלבוש שני מלבושים יחד בפעם אחת, כי קשה לשכחה. הקורא כתב שעל גבי הקבר, או המסתכל בפני המת משכח לימודו, ועיין עוד בפרי מגדים, סעיף קטן א', מדברים המחזיר הלימוד. טוב, האחרונים כאן במקום ראו לנכון להזכיר לנו כמה דברים שאדם שלא נזהר בהם, כל מה שהוא לומד משכח את לימודו, אז לא משתלם. אנחנו לומדים ולומדים ולומדים, הרי שנלמד, אבל כבר הדברים שאנחנו לומדים, אנחנו רוצים לזכור אותם, שיהיה לנו כמן דמנח בקיסטה. ישאלו אותנו דבר, נדע לענות. לא ישאלו אותנו ונגיד להם אנחנו לא יודעים. אם באמת אדם לא למד, ושואלים אותו, שיגיד, אני לא יודע. אבל אם למד והוא כן יודע לענות, אומרת הגמרא בקידושין בדף למד עמוד א', שאם ישאלך האדם, אל תגמגם, אלא תאמר לו. דברי התורה צריכים להיות מחודדים בפינו, שנאמר ושיננתם לבניך, שיהיו מחודדים בפיך. טוב, אז אדם חוזר על תלמודו, ויש עוד הרבה עצות בחזל בשביל לזכור את הלימוד. אבל הגמרא כתבה שיש דברים שאדם שלא נזהר בהם, הוא חס ושלום משכח את הלימוד. וממילא זה לא משתלם. הגמרא נמצאת באוריות, דף י' ג' עמוד ב'. נראה את תוכן הגמרא בפנים, שעל זה בעצם סובב דברי המשנה ברורה כאן בשם האחרונים פה. תנו רבנן, אוריות י' ג' עמוד ב' בראש העמוד, תנו רבנן, חמישה דברים משכחים את הלימוד. האוכל ממה שאוכל עכבר, וממה שאוכל חתול, והאוכל לב של בהמה, והרגיל בזיתים, כמה זה רגיל? והשותה מים של שיעורי רחיצה. איזה רחיצה? גם של נטילה, גם של מים אחרונים, אולי רק של כל הגוף. והרוחץ רגליו זו על גבי זו. דווקא רוחץ? מה הדין אם הוא טובל? מה הדין אם הוא בבריכה נמצא בסאונה חמה, רוצה לשים את הרגליים שלו אחד על השני? אז אדם שיעשה זה ישכח תלמודו? ויש אומרים, זה מה שהמשנה ברורה הביא לנו כאן, ויש אומרים, אף המניח כליו תחת מרעשותיו. מה זה כליו? בגדיו. מה זה בגדיו? משמע לכאורה דווקא הבגדים שלו. ואם אני לוקח את הבגדים של החבר שלי או של הילד שלי, אני יכול לשים את זה בתור כרית, אין בעיה. אין לנו אלא דברי חז"ל. שאלה מה באמת הפירוש בדברים האלה. אם נתבונן נראה שבפרשת השבוע בדיוק יוצא פרשת ואתחנן, שם התורה אומרת, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך. דורשת הגמרא במנחות בדף צדיתת עמוד ב', שיש לב מהתורה לאדם ששוכח את הלימוד שלו. פירוש הדברים, אדם שיושב ומתבטל ממילא שוכח את הלימוד. בזמן שהוא מתבטל יכל לחזור על הלימוד. אומרת הגמרא, זה נקרא שאדם מסיר את התורה מליבו. אדם שמסיר את התורה מליבו, יוצא שאחרי כמה זמן הוא שוכח, כמו שאומרת הגמרא בברכות דף עמוד א' על הפסוק, התעיף עיניך בו ואיננו, ואין עוף אל התורה. אדם שמשכח את הלימוד רגע אחד, מעיף רגע אחד את העיניים שלו מהתורה, משכח את הלימוד. זה התעיף עיניך בו ואיננו, עובר עליו מהתורה. יש מחלוקת בפוסקים. אבל
יש מחלוקת בפוסקים. האם כל הדין הזה שנאמר בגמרא, במנהות, זה נאמר דווקא באותו אדם שלא חוזר על הלימוד, באותו אדם שמתבטל וממילא שוכח את הלימוד, או לא? גם אדם שאוכל ממה שאוכל עכבר, או מה שאוכל חתול, או אוכל לב של בהמה, או רגיל בזיתים, או שותה מים של רחיצה, של שיעורי רחיצה, או רוחץ רגליו זו על גבי זו, או זה שאדם שלוקח בשביל לשים לו קרית, לוקח איזה ארבע מכנסיים לשים לו. האם גם כן אדם כזה עובר בלב או לא? יכול להיות שדווקא, אין לנו מה שהגמרא אמרה, דווקא שעושה מעשה בפועל של הלימוד, שמשכח מעצמאות הלימוד, אבל אם הוא עושה דברים, כמו שאמרנו שהגמרא מונה אותם, באוריות י"ג, יכול להיות שהוא לא עובר על איסור. למה זה לב? זה לא לב. פן תשכח, כל מקום שכתוב פן, זה לב. אז דעת רבי אליעזר פאפו, בספרו אורות אלים, וגם בספר חסד לאלפים, והסכים איתו בתשובות, שאלות ותשובות דברי מלכיאל, חלק ד' סימן א', ועוד אחרונים, כתבו שהאיסור הזה של פן תשכח, לא נאמר רק במי שיושב ומסיר את התורה מליבו, אלא גם במי ששם בגדים מתחת הראש שלו לישון. גם במי שאוכל לב של בהמה. אבל, בספר טהרת המים של רבי אברהם הכהן מסלוניקי, כותב, מערכת שינות י' ד' שאין בזה איסור. כל מה שהגמרא כאן מונה, חמישה דברים משגחים את הלימוד, אוכל מה שאוכל עכבר, אוכל מה שאוכל חתול, אוכל... זה עצה טובה. אבל מי כאן לבוא להגיד שזה איסור? לא. אין לנו פן תשכח, אלא רק במי שיושב ומסיר את התורה מליבו. אבל מי שעושה את הדברים האלה, לא. למה הגמרא כתבה? עצה טובה. הרבה פעמים הגמרא נותנת לנו עצות טובות. גם זה בכלל עצה טובה. מה הראיה שלו? הראיה שלו מהגמרא במסכת יומא, בדף סמכתת עמוד א' בראש העמוד, זה משנה מפורשת ותמיד, רש מסכת תמיד, דף חפי עמוד ב'. שם כתוב שהכהנים היו שומרים על המקדש. היו לוקחים את הבגדים שלהם בגדי הכהונה, פושטים אותם, שמים אותם תחת מרשותיהם. אומר רבי אברהם הכהן מסלוניקי בספר הוצאת המים, אם היה בזה איסור, הכהנים לא היו עושים את זה. למה הכהנים שמו את הבגדים תחת מרשותיהם? אנחנו עכשיו ראינו במשנה ברורה, בשם הגמרא באוריות י"ג, שאסור להניח בגדים תחת מרשותיהם. אז איך הכהנים שמו? על כורך שזה בגדר עצה טובה. לא היה בזה איסור. תכף נראה יש תירוצים אחרים. כך רוצה להוכיח בספר טהרת המים, לא רק לגבי כהנים בבית המקדש, אלא לגבי כל העולם. שמה שהגמרא כתבה כאן זה בגדר עצה טובה כמה שמלן ולא בגדר של איסור. נראה תקף עוד תירוצים. עכשיו אני חוזר לקרוא את דברי הגמרא. חמישה דברים משקחים את הלימוד, האוכל ממה שאוכל עכבר. יש אנשים, לא עליכם, באים להם עכברים לבית. למה אדם באים לו עכברים לבית? מה הסיבה? אז הגמרא מספרת בירושלמי מסכת דמאי בפרק א', הלכה ג', דף ד' עמוד א', הגמרא שמספרת על רבי פנחס בן יאיר. שם הגמרא מביאה עמוד שלם של מעשיות בגדולתו של רבי פנחס בן יאיר, חמיב של רבי שמעון בר יוחאי ליש אומרים. ליש אומרים, יש אומרים שאשתרי רבי פנחס בן יאיר. בכל אופן, כתוב בגמרא שם בירושלמי מסכת דמאי, שרבי פנחס בן יאיר היה מאוד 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 מפורסם במעשה ניסים. המלובן, המלומד, המלובן ראשי תיבות, המלומד בניסים. אז הוא הגיע לאיזה עיר אחד, באו כל העיר, אמרו לו, רבנו, יש לנו כאן בעיה, כל התבועה שאנחנו אוספים, באים העכברים וגומרים לנו את כל האוכל, את כל התבועה, מה נעשה? אמר להם, רגע אחד, קרא רבי פנחס בן יאיר לכל העכברים, הבין את שפת העכברים. אם האמוראים ידעו, כל שכן שהתנאים, וכל שכן רבי פנחס בן יאיר. שיחת קלים, ושיחת משלים, ושיחת מלאכי השרת, ושיחת חיות, ושיחת עופות. רבינו, אפשר מים? תודה. אז אומר,
קרא לכל האחברים, וכל האחברים מתחילים לצפצף בקולם. אז שואל אותם רבי בנחס בן יאיר, את האנשי העיר, תגידו, אתם מבינים מה הדו שיח בין האחברים פה? מה הם אומרים? לא, מעולם לא למדנו שפת האחברים, מאיפה אנחנו יודעים? אמרו לנו, וכבודו יודע? אמר להם, אני אגיד לכם, הם אומרים לי שאתם לא עושים מעשרות, אתם לא מפרישים תרומות ומעשרות, וכיוון שאתם לא זהירים בהפרשת תרומות ומעשרות, לכן הם באו לכרסם לכם את האוכל. ולמה דווקא האחברים באים לכרסם את האוכל למי שלא נזהר בתרומות ומעשרות? כתוב בתוספות במסכת והמציאה בדף מ' עמוד א' בשם הירושלמי, שהאחברים הם רשעים, הם לא אוכלים לבד, הם קוראים לחברים שלהם, הם לא אגואיסטים, הם קוראים לחברים. הגמרא אומרת פה בגמרא באוריות דף י"ג שהאחברים הם, יש להם סורן רע, הם יש להם מצר הרע, הם אוכלים גם כן דבר שאי אפשר לאכול אותו מקרסמים, בגדים, עצים, אבנים, כל דבר שהם יכולים להכניס לראש הם מקרסמים, אפילו הם לא יכולים לבוא אותו. תודה רבה. אז אומרים המפרשים, לכן האחברים באים דווקא למי שלא מפריש תרומות ומעשרות. אתה לא נתת מחלקך לאחר, לא הפרשת תרומות ומעשרות לכהן, ללוי, מעשר ראשון, מעשר שני, או מעשר עני לעני, לא הפרשת תרומות ומעשרות, לא נתת מחלקך. באים האחברים ומזכירים לך, אדוני, תפריש תרומות ומעשרות, אם לא תפריש תרומות ומעשרות אנחנו ניקח את החלק שלנו. בזה ביארו המפרשים את הפסוק בפרשת כי תבוא, כתוב, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. כתוב כאן בגמרא, האוכל ממה שאוכל עכבר משכח תלמודו. נמצא אם אדם אוכל משיירי מאכל של עכבר, משכח תלמודו, והאוכל לפני שאדם מפריש תרומות ומעשרות למי שייך? לעכברים. אז זה אומרת התורה, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. דהיינו, בגלל שלא לא עברתי ממצוותיך, בגלל שאני לא אכלתי בלי תרומות ומעשרות, לכן לא שכחתי ממצוותיך. לכן אדם צריך לשים לב בעניין הפרשת תרומות ומעשרות. יש אנשים שכל דבר לא מכניסים לבית לפני שהם מפרישים תרומות ומעשרות. בדבר שהוא ודאי של טבל, ודאי לא הפרש תרומות ומעשרות. באופן כזה, אז יש לנו גם כן ברכות לברך. דוגמה השנה, אנחנו מברכים שתי ברכות. יש לנו גם כן על הפרשת תרומות ומעשרות, להפריש תרומות ומעשרות, וגם כן יש לנו על פדיון, על חילול מעשר שני. כן? אם יש מטבע, אם אין מטבע, אז יכולים לעשות גם כן על סוכר. בכל אופן, זה דבר שצריכים לשים לב בעניין של הפרשת תרומות ומעשרות. תנובה בדרך כלל כן הפרשת תרומות ומעשרות, אז לא חייב. והמחמיר, תבוא על הברכה. מפרישים. סופרים מפרישים. נמשיך. האוכל ממה שאוכל עכבר וממה שאוכל חתול, אומרת הגמרא, הרי זה משכח תלמודו. נחלקו הפוסקים, האם הכוונה, יש לנו פה עכשיו חתיכה של דג, דוגמה, בא העכבר ואכל מהראש של הדג, ואני ראיתי, הוא נגע רק שם, לא נגע בשאר, אני לא איסטניסט, אין לי בעיה, אני יכול לאכול מהשאר של הדג, האם מותר או לא? ראינו כאן בגמרא שאדם שאוכל משיירי ממאכל של הדבר שהעכבר אכל אותו, משכח תלמודו. האם פירושו דווקא מאיפה שהוא אכל, מהצד שהוא אכל? או לא, אני יכול להוציא שם כדי קליפה, להוציא את החתיכה, ואז לאכול את השאר. יש בזה מחלוקת בין הפוסקים. בשו"ת דברי מלכיאל, חלק ד' סימן א', כתב להקל בזה. אבל, יש לנו ראשון, לקט יושר, תלמידו של תרומת הדשן, כותב שאם קרה הדבר שהעכבר או חתול באו ואכלו מקצת מהמאכל, כבר עד רבות תרומת הדשן לא היה אוכל מכל המאכל. לכן, אם אדם יכול להימנע מלאכול דבר שאכלו ממנו העכברים, הכי טוב, אפילו מקצת. דיינו, אתה יכול לקחת את זה ולזרוק, לא תעבור על בל תשחית. באופן כזה לא יהיה בל תשחית. מה הדין בשתייה? מישהו שאל אותי שבוע שעבר. היו לו שלושה עכברים, לא עליכם בבית. בבושה ומשרפים. הוא כן, בא לקחת שמן להכין חביתה, רואה, חצי בקבוק שמן, גמור לו. ראה שכרסם, שתה לו את העכבר. הוא שותה שמן. כן? יש אומרים שאין לנו אלא מה שחזר אמרו. מה חזר אמרו? אוכל ממה שאוכל עכבר. כתוב שותה? לא. למה חזר אמרו אוכל? יכול להיות שדווקא מידי דה אכילה.
היום בעידן שלנו מסתם כולם יזרקו את זה, אבל בכל אופן לקושת דמילדה, מה דין תורה? הדור שעבר ודאי לא יזרקו. מי שעבר שואה ודאי לא יזרוק. אז יש אומרים שאכילה זה שם כולל גם כן שתייה, כמו שהגמרא אומרת ביומה בפרק יום הכיפורים, שתייה בכלל אכילה היא. יש אומרים לא, פה זה סגולות, סגולות זה מה שכתוב. אם על החזל היו רוצים להגיד שגם כן שתייה אסור, היו אומרים גם שתייה. באמת כך משמע, שאוכל ממה שאוכל עכבר או ממה שאוכל חתול, פירושו דווקא אוכל, אבל שותה לא חייב. אבל אם אדם יחמיר, מחמיר, לא נקרא שעובר על איסור, לא נקרא שעובר על בל תשחית. חזוניש, החזוניש התיר בשק של קמח שבא עכבר או חתול ואכל קצת מהשק למטה, התיר את כל השק. אמר רק דווקא באותו מקום, כמו הדברי מלכיאל, דווקא מאותו מקום, אז יש חשש. עכשיו זה גם כן אותם אלה שמחמירים, כמו שאמרנו, הלקט יושר, שם הוא כותב מפורש, שכל ההומרה זה דווקא בחתיכה עצמה. אבל אם היה לך פה עכשיו נגיד מגש של דגים, לא נאסר כל המגש, דווקא מאותה חתיכה, גם אם אתה מחמיר בחתיכה, בואו לזרוק את כל החתיכה, דווקא אותה חתיכה שאכל מנה עכבר או החתול, אבל לא לזרוק את כל המגש. אדם שיזרוק את כל המגש, יעבור על בעל תשחית. טוב, זה בעניין של מאכל עכבר או ממה שאוכל חתול. נמשיך. והאוכל לב של בהמה. למה לא אוכלים לב של בהמה? מה הסיבה? בגמרא לא כתוב. אבל רבנו הארי, כך כתב מארחו, רבי חיים ויטל, בשם רבנו הארי, בשער המצוות פרשת וילך. זה הסיבה שלא לאכול לב של בהמה, מכיוון שבלב, שמה השורש של הנפש נמצא. אדם שאוכל לב של בהמה, נהיה לו לב של בהמה. מה, אתה רוצה לאכול לב של בהמה? אומר רבנו חיים ויטל, לא כדאי לך. לכן חזל באו ואמרו, אוכל לב של בהמה, משכח את תלמודו, מטמטם את הלב. קרא לכם את לשונות, צריך להיזהר מאוד שלא לאכול לב בהמה. בחיים ביטל אבל מוסיף, חיה מעוף. בגמרא כתוב לב של בהמה. בא מערכו ומוסיף לא רק לב של בהמה, אלא גם כן לב של עוף, גם לב של חיה. כבר אחד מהראשונים כתב כך. השח ביורה דעה, סימן עין בית סיף קטן בית, הביא לנו בשם התשבץ קטן, שהביא בשם אורו ורבו מרם מרוטנבורג, שאמר שאף על פי שחזל בגמרא אמרו דווקא לב של בהמה לא לאכול, היה מערה מרוטנבורג, היה רבו של התשבץ קטן, רבו של הראש, רבנו אשר, היה נמנע מלאכול גם כן לב של עוף. היום אתה בא לסופר, תביא לי 5 קילו לב של עוף, תביא לי לבבות, רוצה לעשות על האש, או במעורב יש את הבעיה הזאת. כל הדברים האלה, לפי רבנו אשר, בגמרא כתוב דווקא לב של בהמה, אבל בא רבנו אשר, והסכימו איתו רוב ככל האחרונים, כתבו שיש להימנע מלאכול גם כן לב של עוף. שולחן ערוך יורד דעה. חלק א'. זה הערבים, הפנים לא כן. אין לי מושג למה. כל הפנים והרגליים לא כן. זה לגבי לב של בהמה, אנחנו רואים מפורש כתוב בגמרא שאסור לאכול. לגבי לב של עוף אנחנו רואים בזה מחלוקת. השח, כמו שאמרנו ביורה דעה, סימן עין בית סעיף קטן בית, כתב לנו שיש להימנע מלאכול לב של עוף. אבל יש על זה קושיה. מה הקושיה? יש לנו שולחן ערוך יורה דעה י' א' ד' ברמה. אני קורא ברמה. מקצת שוחטין נזרים שלא לשחוט שום אבז בטבת ושבט. חודש טבת ושבט, אם אתה שוחט, תיזהר, אל תשחוט אבז. אם אתה רוצה לאכול אבזים, מה תעשה? אם לא שאוכלים מליבה. מה הסיבה? משום שקבלה היא, שם רבי יהודה החסיד, שיש שעה אחת באותן חודשים אם שוחט באבז, חס ושלום ימות השוחט אם לא אוכל ממנה. ומה נהגו לאכול, אומר הרמה? ונוהגים לאכול מן הלב. השח במקום כאן, סעיף קטן זין כותב, ובהגעת מנהגים איתה, אתם נותנים לו הכבד, וראיתי, אתה נוהגים לאכול מן הרגליים. בכל אופן, מה כתוב ברמה? שנוהגים לאכול מן הלב. למדנו שאדם שאוכל לב,
גם לב של עוף, כמו שראינו בשח לקמן, משכח תלמודו. אז איך כאן תראו? אומר הזבחי צדק, סימן קופתת זין ורדעה, משום סכנה התירו, כיוון שאם השוחט לא יאכל, יבוא לידי סכנה שלא ימות חס ושלום. משום סכנה התירו. זאת ועוד שגם מה שאמרו, אוכל לב של בהמה, לא הכוונה באדם שאוכל כל יום לב של בהמה. כן, מי שרגיל בדבר, אבל אם אוכל, דווקא אם רגיל, אוכל יום, יום אוכל לב של בהמה, או אוכל לב של עוף, אבל מי שאוכל פעם ב... בזה אין איסור, בזה אין חשש. ככה יש אומרים, אבל לפי, זה לפי הפשט, אבל לא לדעת רבנו הארי. לפי רבנו הארי, אפילו פעם אחת אדם לא יאכל בין לב של בהמה ובין לב של עוף. למה? כי שם תכלית שורש התקשרות הנפש הבהמית. ואם יאכלו האדם, מתקשרת בו נפש הבהמית, הוא לגמרי, והיצר הרע מתקשר בו. לכן כותב כף החיים, יש שרצו לומר שנשים לא שייכות בזה. למה? כי נשים לא חייבות בתלמוד תורה. אנחנו שחייבים בתלמוד תורה, אז הוזרנו בלב דפן תשכח, אנחנו נזהרנו שלא לאכול את הדברים האלה, לב של בהמה, לב של עוף. אבל אישה לא מצווה בתלמוד תורה, ממילא אין לה את הבעיה הזאת. כך כתבו האחרונים. אומר כף החיים, זה בסדר, על פי הפשט, על פי דעת רבנו הארי, שיצר הרע מתקשר באדם, זה בין זכרים ובין נקבות. גם נשים צריכות להיזהר בדבר הזה לפי דעת רבנו הארי. כך כותב כף החיים, כך כותב הבן איש חי. גם לפי הפשט, נשים מעוברות שלא יודעות אם יש להם זכר או נקבה, גם כן יש להם להימנע. למה? אישה מעוברת צריכה להיזהר. כתוב בגמרא בכתובות בדף סמך, שמה שהאישה אוכלת בזמן ההיריון, שומרים בזמן היצירה, שומרים בזמן ההיריון, שתי פירושים שם בראשונים, רשי והריטב"א, זה משפיע על התינוק. דוגמה, אישה שתאכל אתרוגים בזמן שהיא בהיריון, יהיה לה ילד, שהילד הזה תריח אותו, יהיה לו ריח נעים, יהיה ריח נעים לעמוד לידו. כן, שם הגמרא אומרת קרפס, מחרדל, שם הגמרא מונה כל מיני סוגים מאכלים. מה שיאכל ישפיע על התינוק. אותו דבר, אם יש לו זר, אם יש לה זכר בבטן, בהיריון, אם היא תאכל מדברים כאלה, כן, לב של בהמה או לב של עוף, אז היצר הרע יכול להתקשר בילד. ולא זו בלבד, אלא גם כן יכול לשכח את תלמודו, פלא פלאות. הרי עדיין הוא יצא לאוויר העולם, וכשהרי שהוא בתוך הבטן של אמו, בא על מלאך ולמד לו את כל התורה, כשהוא יוצא הוא כבר משכח את תלמודו, רואים? לא. שמה שהאישה אוכלת כבר בהיריון, זה משפיע אפילו עד כדי כך, בעניין של זכירה ושכחת הלימוד. תראה כמה זה חמור. בא בספר נגיד ומצווה, של רבי יעקב צמח, מגורי האריזל, כך כותב גם כן מהר"ם פפירש בספרו אור צדיקים, שלפי מה שכתב רבנו הארי בעץ חיים, שהנרה, נפש רוח נשמה של האדם, מתקבצים במוח לב כבד, סימנם מלך, לפי דעת רבנו הארי, יש להימנע גם כן ממוח וגם מכבד. אמנם, כתבו המפרשים, שאין לנו אלא דברי רבנו הארי. מה רבנו הארי אמר מפורש? כתוב בשאר המצוות, כמו שקראנו בפרשת וילך. כתוב רק לב. לב של בהמה ולב של עוף. בגמרא כתוב לב של בהמה. ברבנו הארי, כמו שראינו גם הרב רוטנבורג, כתבו גם כן לב של עוף. בא נגיד ומצווה, ואור צדיקים, ואחריו נגררו עוד חבל של מקובלים, חכמי הקבלה, כתבו שלא רק לב של בהמה עוף, אלא גם כן מוח וכבד, וסימנם מלך, כך כותב הבן איש חי, כך כותב גם כן בספר מזמור לאסף, של רבי ססון מרדכי, בעל הכל ססון. בכל אופן, גם בזה אמרנו שרק מי שרגיל, פעם בכמה זמן זה לא נורא. ודאי שגם מי שמחמיר כדברי הקבלה, אם צריך את זה לרפואה, דוגמה הכבד, מי שיש לו בעיות בדם, לא עליכם, אז זה מוסיף דם הכבד. בגמרא משמע, במסכת חולין, דף קוף יהודה א' כתוב בגמרא שהיו אוכלים כבד. כתוב שהיו אוכלים לב. אז רוצים להגיד למקובלים, הם ידעו לכוון כוונות, אז לא היה להם חשש. אבל אנחנו שלא מבינים בדברים האלה, ראוי להימנע. אבל גם זה, כמו שאמרנו, דווקא באלמה. אבל מי שצריך את זה לרפואה, או אישה בהיריון שצריכה, או אדם שחסר לו דם, לא עליכם, אז
לא צריך לחשוש. גם רבנו הארי שאמר, לא התכוון בשביל רפואה. אפילו הפוסקים דנים בהלכות מאכלות אסורות, שאפילו דברים בן כותב, שאפילו דברים האסורים, אם אין לו משהו אחר, יהיה מותר לו להשתמש בזה. היה מעשה עם הגאון המקובל, רבי יצחק פרחי, היה המגיד הירושלמי. הוא היה יליד צפת, ובעודו באיבו עליו, בעודו כשהיה נער, בן 16, לא עליכם, אביו נפטר. הוא היה מרבני צפת. עלה לירושלים, לקח אותו כבן, ראש המקובלים בדורו היה. הגאון רבי יום טוב אלגזי, המערית אלגזי, זה שחיבר ספר על הלכות בכורות, על הלכות חלל הרמב"ן, גאון הגאונים בדורו היה, ספר עמוק עמוק ממצאינו. מערית אלגזי, והוא גידל אותו כבן, אמר לו, אני אגדל אותך כבן, אתה תהיה לי לבן, ואני אהיה לך לאב, ולא זזה ידו מידו. אחר כך שם היה התחבר לכל חבורת המקובלים של ישיבת בית אל, חכמי בית אל בתקופתו, שנת תו קוף מם, היי, שנת, וכן הלאה, ועל זה, וכן הלאה. היה חברו, היה דיין בבית הדין של הראשון לציון. הרב האגן, מה זה הרב האגן? רבי אברהם גגין, רבי אברהם גגין נרו, ראשי תיבות האגן, הרב האגן, מכונה בספרי הקבלה הרב האגן. אז הוא לקח אותו לדיין, הוא היה חכם גדול, מסופר עליו, שפעם אחת באה אליו אישה, ואמרה לו שזה 6 חודשים, חלמה חלום, והיא רואה בחלום שלוקחים אותה ודנים אותה לו עליכם דינים קשים ומרים, וזורקים אותה בכף הקלע ממקום למקום, ולא יודעת מה לעשות. טוב, חשבה שזה חלום, חלומות שווה דברו. לילה השנייה שהוא חולמת עונשים קשים ומרים ומתאכזרים אליה לנשמתה, ככה במשך 30 שנה. וכי היום הזה היא באה לכבוד הרב שיגיד לה מה לעשות, והיא בוכה ובוכה ובוכה, רוצה תיקון. מספר רבי יצחק פרחי שהוא שומע אותה ובוכה איתה ביחד ולא יודע מה לעשות. אמר לה, תבואי מחר בשעה הזאת ונראה לאלוקים פתרונים. ומה יעשה? רץ למורו ורבו שהיה ראש ישיבת המקובלים, הנכד של רבנו הרשש, קראו לו רבי אברהם שלום שרעבי, מכונה הראש, היה מקובל עצום, ויש עליו סיפורים מכאן עד הודעה חדשה, קודש קודשים היה, הנכד של הרשש. אז הוא בא אצלו הרב יצחק פרחי וסיפר לו את כל הסיפור. מספר הרב יצחק פרחי, אני מספר את זה לרב, לרב שלי, והרב עצמו, הרב שרעבי, הנכד של הרשש, בוכה איתי ביחד. אחרי שהתאושש קצת, אמר לו, תראה, אתה תבוא אליה ותשאל אותה מה היא אכלה באותו הלילה הראשונה שהיא חלמה את החלום. אמר לו, מה אעשה? אמר לו, השם יעזור לך, שאתה תמציא לה איזה תיקון טוב. הוא רבנו, רבי יצחק פרחי, לקח את תלמידיו, מהחברים, תלמידים וחברים של חכמי קובלי בית אל, וקיבץ אותם כולם ואמר להם, תבואו מחר בשעה הפלונית, תבוא האישה, ונעשה לה סדר תיקון. וככה היה, באה האישה ושאל אותה, כמצוות הרב, תגידי מה אכלת? אמרה לו, האמת אגיד לך, אותו לילה אכלתי לב של עז. אמר לו, הרוח קודש דיברה מתוך גרונו של הרב, של מורו ורבו, רבנו אברהם שלום שרעבי. ואומר לו, וכיוון שאכלת לב של עז, זה בהמה, בהמה דקה, אבל זה בהמה, כתוב בגמרא שאסור לאכול לב של בהמה, נכנס בך רוח של טומאה, ועשו לה תיקון, ואחרי קראו לה את כל התהילים, וכותב שם הסדר שלהם שעשו כל החכמי המקובלים, אומר, אחר כך, בלילה הלכה לישון. חזרה בבוקר, אמרה, ברוך השם, אני רגועה, הכל בסדר. אומר, וכל ימיה הייתה, אחרי זה האריכה ימים עוד 3 שנים, את
הייתה מבוגרת. היא חיים שלוש שנים ועסקה כל השלוש שנים האלה בגמילות חסדים, לילה ויום. אומר רבי חיים פלאג'י בספרו כף החיים, סימן כף דלת, הוא רומז למעשה הזה. והוא אומר, מכאן יראה האדם, כמה רבותינו שאמרו, אמרו לך דבר, לא כתבו לך מה, אמרו לך אסור, לא תאכל לב של בהמה, לא תאכל ממה שאכל עכבר, וכן על זה הדרך. אתה לא יכול לדעת מה תמון פה. זה שלא הסבירו, אם היו מסבירים, הייתם צריכים, לא היה לנו זמן ללמוד את הכל. בקושי ככה אנחנו מסתדרים עם הכרחים האלה שיש לנו. כן? אז אומר, לכן ככה האדם יראה כמה צריך להיזהר בזה. נמשיך, בא הרגיל בזיתים. מה זה הרגיל? יש אומרים אפילו בפעם אחת. יש אומרים פעמיים. כך כותב הר"ן בנדרים ממה בשם הירושלמי. שרגיל פירושו פעמיים. בנשחי כותב רגיל שלוש פעמים, זה נקרא רגיל. בגמרא בברכות דף מ"ם כתוב גבי הרגיל בעדשים, שם כתוב רגיל ב-30 יום. מקום אחר כתוב רגיל ב-40 יום. והתשובה, כל מקרה לגופו. מה כאן, רגיל בזיתים? פירושו שרגיל כל יום, ממלא קרסו מהם. כל יום מביא זיתים סורים, כן, גדולים, ואוכל, מרביץ. שאלה מה זה הזיתים? אז יש אומרים, זיתים פירושו דווקא, כל האיסור, דווקא זיתים חיים אוכל. אבל אם זה זיתים כבושים, או זיתים מלוחים, או זיתים מבושלים, כותב היעבץ, אין בזה חשש. כך כותב היעבץ כאן במקום ברויות י"ג, והרחיב בזה יותר בספרו מרוסייה. אבל, כך היה בזמן חז"ל. אתה תגיד היום, אתה אוכל היום בשר חי? לוקח עליו טיפה מלח ואוכל? לא, בגמרא כתוב אומצא, היו אוכלים. הדור שלנו השתנה מדור של הגמרא. כך כותב היעבץ, אבל האחרונים לא הסכימו אותו, אמרו לו, תגיד, מאיפה אתה מחלק את זה? מאיפה אתה מחלק? כתוב בגמרא, זיתים מבושלים, או זיתים כבושים, או זיתים... לא. אותו דבר כותב רבי אברהם פלאג'י, ספרו אברהם אזכור, מערכת זין, כותב, שכל מה שאמרו זיתים, פירושו זיתים שחורים, זיתים ירוקים אין חשש. גם פה, מי אמר לרבי אברהם פלאג'י את הדבר הזה? הגמרא חילקה? לא, לא חילקה. לכן יש להימנע בין זיתים שחורים ובין בזיתים ירוקים. בין בזיתים חיים, ובין בזיתים כבושים, ובין בזיתים מבושלים, ובין כל הזיתים צריכים להיזהר מהם. מה כן? מה, באיזה אופן אין שום בעיה לאכול? כשאתה אוכל את הזיתים עם שמן זית. ולא זו בלבד, אומר רבנו הארי, קרא לכם בדבריו. אדם שאוכל זיתים, כותב רבי מר חיים ויטל בשאר המצוות בפרשה, פרשת ואתחנן, כותב, מי שאוכל זיתים בכוונה מתווסף לו זכירה. לא שהוא שוכח את תלמודו, אלא מתווסף לו זכירה. ומה הכוונה? שם כל אלוקים עוטמי מוצדי עוטפי עוצדי. ולמה זה? כי זה גימטריה זית. זה גימטריה, כל אלוקים עוטמי מוצדי עוטפי עוצדי, זה גימטריה זית. יש אומרים שכל זית וזית שאוכל, כך כותב רבי נשחי בספר כתר מלכות, עוד קוף ממבב, שכל זית וזית שאתה אוכל תכוון. לפי זה יש בעיה בפיצות. אדם שאוכל פיצה צריך לכוון. אתה אוכל פיצה עם זיתים, אז אל תשכח. תכוון בזיתים שאתה אוכל. או גבינה עם זיתים, וכן כיוצא, וכן כיוצא בזה. אומר רבי יצחק גואטה, מי היה? הוא הקים כאן ישיבה בצפת ובטבריה. תראו שם, אם תהיו פעם בבית המדרש, ליד הבולעפיה, הישן, למעלה, איפה שהיו שם פעם זקנים, יושבים לומדים, עולים מדרגות. יש שם הקדשה, בית מדרש על שם רבי יצחק גואטה. עליו סיפור, עזרת השם בהזדמנות. אז הוא, רבי יצחק גואטה הזה, כתב ספר שדה יצחק על הש"ס. והוא כותב, אומר, למה הגמרא אומרת הרגיל בזיתים? למה לא אומרת אוכל? לפני כן אמר אוכל ממה שאכל חתול, מה שאוכל עכבר, אוכל לב של בהמה. שאנשים אוכלים את הלב, לא עליכם. אומר, למה כאן הגמרא אמרה הרגיל בזיתים? למה לא אמרה אוכל זיתים? אומר, בא להגיד לך שאדם שאוכל זיתים אין בזה בעיה, הכוונה שהוא מרגיל בהם. כל יום, בוקר, צהריים, בערב, כל סעודה, לא יכול בלי זיתים. זאת אומרת, בזה יש חשש. אבל, אם לא רגיל בהם, אוכל כמה אחדים, אפילו בלי שמן זית, אין בזה בעיה. אבל, אם אדם אוכל עם שמן זית, לא מבעיה,
לא מבעיה שאין חשש של השכחה, אלא גם כן יהיה לו תוספת של זכירה. מוסיף הבן איש חי בכתר מלכות, ודע כי זית הוא ביסוד. לכן, כמו רבי שמעון, הוא ביסוד. אותו דבר גם כן יוסף, הוא השמן. הרי יש לנו שבעת המינים. חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון. ארץ את שמן ודבש. רואים חזל, כל אלה כנגד השבעת הרועים. אז מה זה השישי? זה השמן, זה יוסף, זה יסוד. לכן, שמן זית זך, קטית למאור. יש אומרים שיוסף הצדיק מתי נפטר? יש אומרים א' תמוז, יש אומרים כף זין תמוז. אז זה הרמז, שמן זית זך, כף זין תמוז. שמן זית, יוסף הצדיק, שהוא נמשל לשמן. אגב, הבן ישחי, המהרש"א אומר, שלמה השמן הזה, למה הוא יצא מכלל, אתה אומר חיטה, סעורה, גפן, תאנה, רימון, אצל שמן, ארץ זית שמן, הזכיר לא רק את פריו, אלא גם את שמנו. אומר המהרש"א, כאן במקום, כיוון שהזית, שיבחו אותו חז"ל בשמן, שמה שיוצא ממנו, אמר רבי יוחנן, שהרגיל בשמן זית, כשם שהזית משכח לימוד של 70 שנה, כך אדם ששותה שמן זית משיב לימוד של 70 שנה. שכחת איזה משהו לפני 70 שנה, תאכל שמן, תזכור את הלימוד. גמרא אומרת במנחות, כן? איפה שיש שמן, יש חוכמה. אדם שרגיל בשמן, לוקח את האוכל, מלפט עם הפת שלו, לוקח, מטביל את זה קצת בשמן. הרבה זה מזיק לגוף, לא כדאי. אבל מעט, מעוטו יפה, רובו קשה. אז אדם עושה את זה, זה סגולה לזיכרון. לבד או עם לימון? לא משנה, אפילו לבד, איפה כתוב עם לימון? אומר, אבל פה הבן איש חי מוסיף תוספת. כיוון שהזית זה ביסוד, לכן לתקן היסוד, אומר, זה גם עוזר לתיקון היסוד. טוב לאכול זית ולברך עליו בכוונה גדולה, ויכוון בשמות הנזכרים, כל אלוקים, עוד מהם, עוד צדי, עוד פה, עוד צדי, בכל אחד ואחד מהם. לכן, גם כן רואים שחנוכה מדליקים נרות בשמן זית. גם כן. למה? כי היוונים, חושך, זו גלות יוון. הם רצו להשכיחה מתורתך. אנחנו עושים פעולה הפוכה. כיוון שהשמן זה עושה מביא זיכרון, והם רצו להשכיח אותנו, לכן אנחנו עושים הפוך. גם רבנו ארי כותב שיש השם שמתחלף באטבש מהזית, אטבש, גרדק, הצבא, פזה, הסטן, ימקל, תהיות חילופיות, השם של זית יוצא עוד שם קדוש מאוד, עוד עוד בית, עוד יוד, עוד תת. כשאדם שם את הנרות, שם את השמן, מטיב את הנרות, אז אם יכוון בזה, יועיל לו לזיכרון גם כן, וגם יועיל לו לתיקון היסוד. מה זה נר השם נשמת אדם? לכן זה בעניין הרגיל בזיתים, היה הרב מרדכי אליהו, שמעתי את זה מפיו, זכר צדיק וקדוש לברכה, קודש קודשים, ואיזה ענווה הייתה לו, היית יושב ומדבר איתו, נכנס אצלו, שואל אותו איזה שאלה, הוא משאיר אותך אצלו שעה, מספר לך סיפורים, מתענג איתך בהלכה, פלפלאות, סיפר לי חבר שהוא, שיהיה בריא, הוא היה בודק רבנים. הוא אומר, אני רוצה לראות מי רב אמיתי, מי לא. מה היה עושה? לא פחות ולא יותר. 3 בלילה מתקשר. לכל מיני רבנים. שואל אותם שאלה בהלכה. יש לו רשימה של רבנים שהיה שואל אותם. הוא אומר, מי שעונה, לא תורק לו את הטלפון, בסדר. מי שתורק לו את הטלפון, סימן שהוא לא בסדר, כך הוא אומר. אומר, יום אחד הגיע אצלו בתור הרב מרדכי אליהו. בלי אומר, כן, חבר סיפר לי, אישי, בעל המעשה. טוב, הוא מתקשר לרב, הוא קצת כוכב, שיהיה בריא. מתקשר לרב מרדכי אליהו, 3:00 בלילה, חייג. מרים לו הרב אחרי כמה שניות, מרים לו הרב את הטלפון. כן. אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה. יש לי כאן קסטה ביד. מה אני אברך עליה? מזונות או שהכל? אמר לו הרב מרדכי אליהו, רגע אחד, אני אברך ברכות התורה ואני אענה לך. השאיר את השפופרת, אמר לי, למעלה מ5 דקות הרב מרדכי אליהו ברך ברכות התורה. אומר לו, באיזה תענוג היה לי לשמוע את ברכות התורה שהיה מברך. באיזה כוונה.
בערגה, בכוונה, ידוע, הצלח כותב, מסכת ברכות, בעל המדע ביהודה, כותב הצלח, שאדם שמכוון בברכות התורה, זה הסגולה היותר מועילה לזיכרון בתורה. כך כותב הצלח. כך היה. אומר, גמר את הדברך ברכות התורה, אומר, התחיל ללמד אותו כל סוגיית עיקר ותפל, בשולחן ערוך, מהגמרה, מהראשונים. אומר, אתם יודעים כמה היה השיחה? למעלה משעה. הרב מרדכי אליהו היה לו זמן לענות לבן אדם, שעה שלוש בלילה, לקום מהשינה לענות לו. אז הוא כבר היה קם בארבע, קם לפני נצח המה, ויושב וקורא תיקון חצות, ויושב עובד השם, ושם עד שתיים בלילה כבר שאלו אותו שאלות בתארה, אני יודע במה. פלא פלאות, הרב מרדכי אליהו. זכר צדיק וקדוש לברכה. אנשים לא יודעים מי היה הרב מרדכי אליהו, לא יודעים מי היה. היינו זוכים כל חודש לשמוע את השיעור שלו במוצאי שבת. פעם בחודש היה עושה שיעור בבית הכנסת מנחת יהודה. היינו ילדים, היינו הולכים שם. אז זה היה הרב מרדכי אליהו, הוא סיפר, שמעתי מפיו, בהיותי ילד. חזר מחוץ לארץ, סיפר סיפור. הוא דיבר על שבחה של ארץ ישראל, פירות של... אמר, נספר לכם סיפור. הוא אומר, הייתי בחוץ לארץ. ואיפה שהתארחתי, התארחתי אצל זה, אדם נדיב, מכובד. הוא ידע שאני אוהב זיתים. אמר, הביא לי זיתים ממש ממש גדולים. כל זית זית, בגודל הפרסק. מגזים, אבל... בגודל תמר, יש. בגודל תמרים, יש. אומר, באמצע שאני טועם מהזיתים, הוא בא מלי, כבוד הרב, זה אין לכם בארץ ישראל. זה רק של כאן, זה רק אמריקה. רק באמריקה מגדלים כאלה זיתים. בארץ ישראל אין לכם כאלה זיתים. הרב מרדכי אליהו אמר לו, תביא לי את הצנצנת. תביא את הצנצנת, צנצנת גדולה, כל באנגלית. אבל מה כתוב שם למטה? מנדין, ישראל. זה של פירות ארץ ישראל. אמר לו, ככה אתה מדבר על פירות הארץ? זה דווקא של פירות הארץ. אלא מה? סחורה של ארץ ישראל, משווקים אותה לחול. ואנחנו אוכלים את הזיתים של... של חוץ לארץ. אותו דבר זה עם התמרים. עיקר התמרים המשובחים, זה מעבירים אותם שם. אנחנו מקבלים רק את ה... כן, את השאריות. טוב, אז זה הזיתים. אחר כך אומר, והשותה מים של שיעורי רחיצה. מה זה שותה מים של שיעורי רחיצה? בפשוטו, שאדם לוקח, יש לו איזה דלי של מים, רוצה להתרחץ. בזמנם לא היה טוש. כל אחד מבזבז מים. אני רואה פה, יש כל מיני אנשים, כל הבוקר לוקחים את הצינור, שעה, שוטפים. את מה אתם שוטפים? אין מה לשטוף. שוטפים מחוץ לבית, שוטפים את הקירות. זה בל תשחית. מחלוקת, לא מדויק. יש מחלוקת אם יש בל תשחית במים. יש בזה מחלוקת. אבל בשביל מה צריך סתם לבזבז מים? לגמור לנו את הכנרת? תראו איך הכנרת ירדה בתוך חודש. לכן, צריך להיזהר. לא סתם, סתם לבזבז מים. זה מרגיז, אפילו אם נגיד שאין, הפוסקים נחלקו אם יש בל תשחית במים. אפילו אם נגיד שאין בל תשחית במים, אבל זה מרגיל את האדם סתם לבזבוז. אתה מבזבז פה, אתה תבזבז גם דברים אחרים. לכן צריך לשים לב, גם לחשוב על השני. בשביל מה? שלא יביאו לנו מים מטורקיה. תן לנו לשתות מהמים של ארץ ישראל, בעירה של מרים. אז זה אומר, בזמנם היו לוקחים מים, ושותים את המים, לוקחים מים, והיו צריכים אחר כך להשתתף איתם גם כן במים אחרים. אתם יודעים, הרב אלישיב, בבית שלו, לא היה את הצנרת שמוזילה במטבח. היו שותפים כלים, היו שמים דלי למטה. אמר, ככה גדלנו, ככה אנחנו ממשיכים. בשביל מה סתם לבזבז מים? לוקח איתם, שופך אותם באסלה, הוא משתתף איתם לרחוץ מהם את הבית, וכן על זה הדרך. ככה היה. נכון? היום יש מסנני מים, מסננים כבר. לוקחים מים מלוכלכים ומסננים אותם. אז זה אומר, אז בזמנם היו לוקחים את המים, אז אומרת הגמרא, תיזהר, אתה מתמעל במים, אל תיקח את המים שרחצת בהם, אז שיורה רחיצה. זה גמרא, זה השתמשתי לרחיצה. אז נשאר כאן קצת מים, רוצה לשתות מהם? לא. שותה מים של רחיצה, של שיעורי רחיצה, זה משכח תלמודו. כמו שעתיק לרחוץ ועשו? מה? מי נשאר במה שאני שותך?
דווקא מים שיתרחץ בהם, אבל אם אדם, אומרים הפוסקים, אם אני עכשיו נוטל ידיים. הלא, בנטילה יש בזה מחלוקת. יש אומרים שהוא עדין גם כן בנטילת ידיים, אם נשאר לך טיפה מים, גם כן תיזהר. יש אומרים לא, דווקא כתוב בגמרא שירי רחיצה. לא כתוב שירי מים של נטילת ידיים. יעבץ כותב, שכל מה שאמרו כאן בגמרא, שותה מים של שיעורי רחיצה, פירושו דווקא רחיצת הגוף. אבל נטילה של נטילת ידיים, או מים אחרונים, אם נשאר אין חשש, איפה זה מצוי? בצבא. איפה זה מצוי? בטיולים. אתה לוקח איתך כמה בקבוקי מים, שיהיה לך לשתייה, לנטילת ידיים. אם אתה נמצא ליד מעיין או נחל, אתה יכול להטביל את ידיך מספיק. אבל לא תמיד האדם נמצא הדרך, רוצה לאכול, לוקח את הבקבוק ונוטל במים נקיים. רוצה לשתות מהם, אין חשש. אם אדם רוצה לשתות ממים של נטילת ידיים, אומר היעבץ, אין בזה חשש. עכשיו, גם בכל מה שהגמרא החמירה ששותה מים של שיעורי רחיצה, יש בזה חשש. אם, אומר החזון איש, אם תשפוך מזה טיפה מעט מים, טיפה שפכת מהם, כבר ביטלת. ביטלת את הרוח רעה שהייתה שם. מאיפה למדנו? הגמרא אומרת בחולין, דף קובע עמוד ב', שאדם ששותה, ישפוך טיפה מעט מים. ישפוך מעט מים. כך כותב גם כן רבנו ארי. גם כן. רבנו ארי כותב שאדם שיש שער המצוות פרשת עקב, שטוב לשפוך מעט מן המים קודם ששותה. דוגמה, אתה יכול לעשות ככה. או, זה רבי יהודה החסיד. מה שאתה שואל, זה רבי יהודה החסיד אומר. רבי יהודה החסיד אומר שלא לברך שהכל נהיה בדברו ואז ישפוך. זה הפסק. אלא תשפוך או ישפוך לפני, או יש אומרים לא. זה לא כבוד שאתה תשפוך לפני, אלא רק ישפוך אחרי. יתעם, ואז ישפוך מעט. אבל אם אתה נמצא אצל החבר שלך בבית, לא תיקח את המים ותשפוך לו על הרצפה. כן? זה לא דרך ארץ. בבית שלך אתה רוצה, שפכת מעט, כמו לגבי ההבדלה. הלא, הגמרא אומרת בערובין דף סמך ה', כל בית שלא נשפך בו יין כמים, אינו רואה סימן ברכה. ונחלקו שם הפוסקים בהלכות הבדלה, מה הפירוש בזה? האם הפירוש שאתה צריך לשפוך בפועל על הבית שלך מעט, מעט מהיין של ההבדלה? אולי לא, אולי זה בל תשחית. הפתח הדביר יש לו בזה עריכות גדולה מאוד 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 בהלכות הבדלה. והוא כותב, הוא דעתו, שמה שאמרו זה הכוונה ששופך, שנשפך לו על הצלחת, ואחר כך שופך מהצלחת ושותה את זה בחזרה, אומר זה בל תשחית. אבל הרבה אחרונים לא אומרים כך. אומרים שפירושו הכוונה דווקא שאתה תשפוך מעט בבית. אז בבית שלך, כשאתה לא מקפידה, אתה יכול טיפה לשפוך מעט. זה סימן ברכה. לפעמים אדם היה לו בקבוק יין ונשפך. כן? או איזה כושר יין בא הילד שלו לפני הקידוש והוזיז לו. שפך לו על הבגדים, על הבית, והוא מסתער, כועס. הקדוש ברוך הוא נותן לך ברכה ואתה כועס? שופך כל בית שלא נשפך בו יין כמים, לא רואה סימן ברכה. זה סימן ברכה אם נשפך יין כמים. זה אומר גם כן, לכן אומרים, לכן עושות זה, אבל זה אומרים הפוסקים, זה דווקא לגבי מים כמו שאמרנו, דווקא במים צריך לשפוך, אבל בשאר משקין אין עניין לשפוך, אלא אם כן יש כמו שאמרנו צורך. זה לגבי שפיכת המים. אז אומרת הגמרא, רוחץ רגליו זו על גבי זו. מה זה רוחץ רגליו זו על גבי זו? כך הוא יושב באמבטיה, ברגליים שלו בצורה כזאת, וככה שופך עליו את המים. אז באופן כזה, זה משכח את תלמודו. בא כותב ארוחות חיים, רבי אהרון מילוניל. כותב שלא רק, כך כותב היעבס בסידור שלו, שלא רק רוחץ, אלא גם כן טובל. אתה נמצא עכשיו בסאונה, בבריכה חמה. יושב. אתה רוצה עכשיו לשים את הרגל שלך זה על גבי זה, וככה להיות בתוך המים. נעים לך, נוח לך. או בים. אומר הרוחות חיים מילוניל, לא רק רוחץ, אלא גם כן מטביל את רגליו. אבל בגמרא כתוב דווקא רוחץ, לא כתוב מטביל. מה קשה על זה? קשה על זה מהגמרא. הגמרא אומרת במסכת צבחים בדף י"ט, שם יש מחלוקת בגמרא, איך היו מקדשים ידיים ורגליים? הרי לפני שהכהן מגיע להיכנס לבית המקדש, הולך לכיור, מראות הצובות, כן, הולך לכיור, וטובל ורוחץ את ידיו ורגליו, פניו ידיו ורגליו. אז אומר בנישאי, אומרת הגמרא שיש מחלוקת איך היו רוחצים הכהנים את הרגליים.
יש אומרים יד ברגל, ככה. כן? ככה, יד ברגל. יש אומרים שהיו רוחצים את הרגליים זה על גבי זו. דעת רבי יוסף ורבי יהודה בגמרא בזבחים יוטט, שככה היה רוחץ ידיים ברגליים זה על גבי זו. אז שואלים האחרונים, איך אתה אומר, איך בבית המקדש היו רוחצים ידיים ברגליים? הנה אתה רואה כאן, שאדם שרוחץ ידה ברגליו, הרי זה משכח את תלמודו. אז איך הכהנים היו עושים את זה? תשובה, כיוון שזה ציווי של הקדוש ברוך הוא, שומר מצווה, לא ידע דבר כיוצא בזה, הרב המקובל, רבי שלמה הכהן, אגב, הוא היה גם כן בן דורו וחברו של רבי יצחק פרחי, המקובלים של בית אל, בעל מחבר ספר יפה שעה, ורב בנו הארי. הביא את זה הבן איש חי, פרשת הולדות, שנה ראשונה, הלכה א'. שם אנחנו למדנו שלא נוטלים ידיים, לא נוטלים, אלא רק את הידיים בבוקר ולא את הרגליים. למה אמרנו? כיוון שאין לנו כוח להוציא את הסיטרה שנמצאת, הסיטרה ההרה שנמצאת ברגליים. השואל היפה שעה, אם כך, למה בבית המקדש היו רוחצים גם כן את הרגליים? להעביר את הרוח הרע, למה רוחצים? על זה פרץ הרב יפה שעה ז"ל, בשלמה הכהן. וברגליים נאחזים יותר מן הידיים, ולכן לתוקף אחיזתם אין לנו כוח לדחותם משום בנטילה. ורק הכהנים, בזכות המקדש והעבודה, היה להם כוח לדחותם גם מן הרגליים. ולכך כתיב בהו, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. אומר, בזה תבין, למה הגמרא אומרת בשבת חופה, מרן פסק רס סמך א', רס סמך סעיף א', שאדם ירחוץ בשבת, ערב שבת, פניו ידיו ורגליו. למה ערב שבת תרחוץ את הרגליים? אומר, ובזה תבין טעם חיוך רחיצת ערב שבת פניו ידיו ורגליו. כי זכות שבת יכולה שתגן להילחם איתה עם הסיפה. כך כותב. אז זה לגבי רוחץ פניו ידיו ורגליו, לגבי רוחץ רגליו זו על גבי זו, לכן בבית המקדש לא היה חשש. ויש אומרים זה מה שהמשנה ברורה הביא לנו. המניח מלבושיו מרעש אותיו, משכח לימודו. זה כתוב בגמרא, זה הגמרא, יש אומרים, אדם שמניח כליו, מה זה כליו? בגדיו. אדם שמניח בגדיו תחת מראשותיו, משכח את תלמודו. אז על זה שאלנו בהתחלת השיעור, שאלנו, איך הרי בגמרא כתוב במסכת תמיד בדף כ"ה, וביומה סמכתת, שמה בסוגיה של בגדי כהונה, אם מותר להשתמש בהם או אסור להשתמש בהם. שמה ראינו בגמרא בסלקא דעתין, שהיו הכהנים לוקחים את ה... בגדים ושמים אותם תחת מראשותיהם. אז שאלנו איך לא חששו. אז תראה, עצנו שומר מצווה לא ידע דבר רע. תירוץ שני, כיוון שכתוב בגמרא מניח כליו. תראו במשנה ברורה. המניח מלבושיו. מה זה מלבושיו? דווקא מלבושיו שלו. אבל אם זה מלבושים שלו שלו, אין בעיה. אם זה מלבושים של החבר שלו, אין חשש. בגדי הכהונה היו שייכים לכהנים? לא, שייכים לבית המקדש. לכן, לא היה חשש להשתמש בבגדי הכהונה, לשים אותם תחת מראשותיהם. יש שכתבו תירוץ בסגנון דומה, כיוון שהם שלוחי כהני, שלוחי דרחמן ענינו, כמו שאומרת הגמרא בקידושין, ושלוחי מצווה אינם ניזוקים כמבואר בפסחים ח' ועוד. אז אם אלה, כיוון שהם שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אלא אין חשש. תירוץ אחר יש, כיוון שאין רוח רעה ואין מזיקין בבית המקדש. למה יש אימת השכינה? כך כותב רבי חיים ויטל, כך כותב מהרשו, רבי שמואל ויטל, בספרו מים חיים על התורה פרשת כסיסה, הביא את זה הפתח הדביר. שבבית המקדש אין רוח רעה, לא שולט שם מזיקין. כן? אז כיוון שלא שולט מזיקין ורוח רעה שם, לכן אין חשש של הבגדי כהונה לשים אותם תחת מראשותיהם. הרי למה יש שכחה? כי יש שר של השכחה. אין לנו בית יוסף. אהו. טוב. לחוד שבת. ג' מתבגד. אז אומר, גם זה נגיד. אומר, זה דומיה דשעטנז. למה? יש שר. שם ראינו, הטור הביא לנו בהלכות הבדלה. כן? הטור הביא בהלכות הבדלה, שיש שר שממונה על השכחה. איך קוראים לו? עוד פה. עוד ו, עוד ה, פוטה, קרא השם שלו. זה השר הזה, משכיח מהאדם את הלימוד שלו.
לכן במוצאי שבת אנחנו אומרים אליהו הנביא זכור לטוב, זה אחד מהסיבות שאליהו הנביא יזכיר לנו את הלימוד 130. כן? 130 פעמים, נכון. אז לכן כך כותב הטור, יש שר שממונה על השכחה, קוראים לו כך. יש אומרים, כך כותב גם כן הרמה מפנו, כותב שיש גם כן לא רק שר אלא גם כן יש קלי. אמרתי שאני אומר אותו בקיצור, קליפה קלי קוראים לה ריב, קליפת ריב. קליפה הזאת היא ממונה על השכחה. לכן בזה רמזתי פעם בסייעת הדשמונה כשהתפללתי תפילת שבת. אז אנחנו אומרים, לא עושה, לא עושה שם, לא עושה מפלות גדולות, כאילו עולם חסדו. עכשיו כתוב, שבשפלנו זכר לנו, כאילו עולם חסדו. שימו לב, שבשפלנו זכר לנו, שפה תיבות, רש ובב, גימת ריאה, ריב, רש י' ב'. ידוע, כתבו המקובלים, כך מביא רבי חיים פלאג'י בכמה מקומות. בשם רבנו ארי, שהאדם שהוא ענב, לא שולט בו השכחה. למי שולט השכחה? למי שהוא גאוותן. למה? כי הגאווה גימת ראה יודקה, שם יודקה לא מהיר בו, אבל מישהו ענב, שם יודקה מהיר בו, ממנה לא שוכח את הלימוד. אם אדם מתנהג בענבה, אין לו בעיה, זוכר את כל התורה. אז זה אומר לכן שבשפלנו זכר לנו. אדם שהוא ענב, אז זה נרמז, ריב, לא שולט בו הקליפה הזאת של הריב, לכן נרמז בשפה תיבות, גם כן. אז זה אומר, יצא לנו אותו, נו? פוטה, פי וב תת היי, יש אומרים פי וב תר היי, יש בזה שתי גרסאות פה בהלכות הבדלה. טוב, תפתח פה, תראה איזה פה, או ברש סדי היי, או ברש סדי היי, או ברש סדי זין, תמצא לי רש, או ברש סדי היי, או ברש סדי זין, זה אחד משתיים. טוב, אז זה, לכן, בבית המקדש, אז ראינו שבבית המקדש לא שולט השכחה, כן? ולכן, ממה היה עשוי האבנט? משעת נז. ידוע הרי שאדם שלו בשעת נז, מלבד האיסור, גם כן שורה עליו תומה וגם כן שוכח את הלימוד. מאיפה אומרים המקובלים? שעת נז, תחלק את זה לשתיים, שטן עז. בא שטן ושולט בו. בא משכיח לו את הלימוד. אז איך בבית המקדש היו לבשים אבנט, והאבנט הרי היה עשוי גם כן מצמר ופשתים? אלא בבית המקדש אין בעיה של השכחה. שם לא שולטים המזיקים. אז זה אותו דבר גם כן הציצית. אדם שרוצה ללבוש כלעיים. עכשיו זה סוגיה שלמה במסכת יבמות. בדף ג' דף ד' ג' עמוד ב' דף ד' עמוד א' וכן הלאה. סוגיית עשה דוחה לא תעשה. למדנו שבא עשה של מצווה ציצית ודוחה את לא תעשה של שעת נז. אז איך אנחנו לובשים, איך בציצית מותר גם כן מצמר ופשתים? תשובה, במקום מצווה אין בעיה, בבית המקדש לא היה חשש. אם כך שואל רבנו ארי, אז למה היה שמירה בבית המקדש? היו שומרים בבית המקדש, כמו שכתוב במשניות במסכת תמיד. למה שמרו על בית המקדש? אם אין חשש של מזיקים, לא צריך שמירה. אומר רבנו ארי בספר ליקוטי הש"ס, כיוון שביום יש לנו קורבנות, והקורבנות באים בדוחים את החיצונים, אבל בלילה אין עבודה בבית המקדש בלילה, אז החיצונים יש להם קצת אחיזה, לכן שומרים. אבל יש אחרונים, יש מפרשים שאומרים לא כך, יש מפרשים אחרת, אומרים באמת בבית המקדש לא היה חשש של המזיקים, אלא למה היו שמירה בבית המקדש? שהם סומכים על הנס, כמו שלמדנו במשנה בתחילת מסכת יומה, שבעת ימים קודם הכיפורים מפרישים כהן גדול מביתו, כן, שלא יראה קרי. בואו יש לו אחר זה, רבי יהודה אומר, גם כן מתקינים לו אישה אחרת שמת עמות. שואלת, אומרת הגמרא בירושלמי, מעולם הרי לא היה, מעולם לא קרה שכהן באו והוציא אותו ביום כיפור. מתרצת הגמרא שתירוצים שם בירושלמי יומה, אחד מהתירוצים שהם סומכים על הנס. אותו דבר גם כאן, באמת בבית המקדש לא היה חשש של בעיה של, של הסדרה, של החיצונים, אלא למה שמרו? כיוון שהם סומכים על הנס. תירוץ אחר, עוד תירוץ יש, שהכהנים, כותב בספר בית היין ישראל, כותב גם כן רבי אברהם פלאג'י בספרו אברהם את ידו, שהכהנים התברכו בזכירה יותר מהישראלים. אומר למה? ברוך אתה ה' אלוהינו, אמן מלך העולם, שהכל נהיה בגללו. אמן. הוא מזכיר הכלי הנביא. הבית יוסף. הבית יוסף עצמו? כן, כן, יש. אומר, כתוב ברשי, מסכת שבת דף חף, ועוד, כהנים זריזין הם,
אומר שם רש"י, הם לא עצלנים. למה הם לא עצלנים? כיוון שהם זוכרים, הם זוכרים לעשות את הכל מהר. אז אומר, משמע שהכהנים היה להם זכירה. אומר, ולמה? הם תשאלו, למה הכהנים יש להם זיכרון יותר מהישראלים? כיוון שהיו אוכלים בשר קודשים, היו אוכלים דברי מצווה, היו אוכלים קורבנות. אז הקורבנות היו מביאים להם קדושה, והתוספת הקדושה מתווסף להם תוספת זכירה. לכן הכהנים, אומר, לכן המשנה, אומר, לכן הוא רומז את זה במשנה בזה הוא מקומן. לזכרי כהונה בכל מאכל. לזכרי מלשון זיכרון. איך הכהנים שהם שבט הכהונה התברכו בזכירה, למה? בכל מאכל. על ידי המאכל הקדוש היו אוכלים. לכן אותו דבר, אדם יש לו דוגמה, משיירי קידוש, או משיירי מצווה בברית, או משיירי של רב גדול, תלמיד חכם גדול. אם אתה שותה, מלבד שיעורי מצווה מעקבין את הפורנות, זה גם כן תוספת קדושה לאדם, תוספת זכירה לאדם. לפי זה, ממילא, כהנים שיש להם זכירה, אין להם חשש. לכן הם היו בבית המקדש, לא חששו, ויכלו להשים את הבגדים תחת מרשותיהם. אני ממשיך במשנה ברורה, עוד תירוץ, המניח מלבושה מרשותה משכח לימודו, כולם ביחד, ואפשר, אם מניח דבר אחד המפסיק בין ראשו לבגדיו, אין קפדה. שער הציון סיף קטן זין, מגן גיבורים. זה עוד תירוץ. המגן גיבורים, לפי המגן גיבורים אומר, כל מה שהגמרא אומרת שמניח כלב תחת מרשותיו יש בהם בעיה של שכחה, זה דווקא אם אתה לוקח את הבגדים ושם אותם תחת הראש. אבל אם אתה שם את הקרית שלך, ומתחת הקרית אתה רוצה לשים גם ארבע מכנסיים להגביה לך את הקרית, וזה אין בעיה, אומר המגן גיבורים. לפי זה גם כן אפשר להגיד אצל הכהנים. הכהנים היו שמים תחת מרשותיהם משהו, ותחת המשהו שהיו שמים, מה שהיו שמים את הבגדי כהונה ממילא, זה התירוץ הכי טוב, ממילא אין בזה, כל התירוצים טובים, אבל זה תירוץ ככה, מתיישב טוב על הלב מבחינה הלכתית. לכן אומר, גם כן, המגן גיבורים, זה דברי, אמרנו, המגן גיבורים, כמו שאומר המשנה ברורה, נמשיך. וכן ניזהר, אז מה יוצא מכאן? יוצא שלמעשה, אדם שרוצה לשים מלבושים תחת הראש שלו, לא ישים, לא יניח אותם, למה? זה משכח את תלמודו. אבל אם יביא, אם ישים דבר שמפסיק בינו לבין זה, יהיה מותר. איפה זה מצוי? זה מצוי לפעמים בטיעונים, או מצוי גם כן, שבאים אליך אורחים. כן ירבו, באים אליך אורחים, כותב הרמב״ם, תן להם את הבגדים שלך הכי טובים, את המצעים הכי טובים. נגמרו לך כל המצעים, יש לך שמחה גדולה, כל הקריות, הבאת, יש לך סופר קריות, נגמר לך כל הקריות. אתה עכשיו לא רוצה שיהיה לך כאבי ראש, מה אתה לוקח? שם לך איזה כמה מכנסיים, כמה חולצות, אתה רוצה להגביע לך. אז לפי זה, מניח כלב תחת מרשותיו, משכח לימודו. אבל אם תשים משהו תחת מרשותיהם, אז בזה לא יהיה בעיה. אז הוא שואל, איך בכולל שמים את ה... איך אנשים ישנים בצורה כזאת על הזרוע, זה שאלת? לא, גם מאיר, הוא מקפל את המאיר. או, זה באמת בעיה, נכון? נכון, נכון, נכון. יש לי מנה. איך בזרוע? אז אומרים, כשבזרוע אין בעיה, כיוון שהבגד בטל לגוף של האדם, כך אומרת הגמרא בחולין כוכבה עמוד א'. זה גם לא שינה, זה לא שינה. מלבד זה, אם זה שלא נדון פה עכשיו אם זה שינת ערעי או שינת קבע, מלבד זה, בגד בטל לגופו של האדם. ממילא אין חשש בבגד. מה עם שמחות? מה? זה לא נקרא מלבוש. תרשן עליו. לגבי? רגע. זה קשור לפה? אז אחרי השיעור. וכן ניזהר, בוא נמשיך במשנה ברורה, כולם ביחד, וכן ניזהר מללבוש שני מלבושים יחד בפעם אחת. ניזהר מללבוש שני מלבושים יחד בפעם אחת. לא ללבוש שתי בגדים ביחד. להוריד זה מחלוקת. בספר מנחת אהרון פרדו כותב, כמו שאסור ללבוש שני בגדים, כך אסור לפשוט שני בגדים. כך כותב גם כן הרבי מקום ארנה. היה מקובל עצום, ספרו שולחן הטהור פה בסימן ב', אבל בספר אורחות חיים ליפשיץ, וכך כותב הפתחי עולם, וכך כותב אפיקי מגנים, שכל החומרה שאמרו זה דווקא לגבי לבישה, לא לגבי פשיטה. כן ניזהר מילי, גם המשנה ברורה הביא גם רק לגבי לבוש, רק לגבי הלבישה. כשאתה לובש, לא תלבש שני בגדים ביחד, אלא תלבש בגד אחד, אחרי זה תלבש את הבגד השני. אז באו האחרונים ואמרו, כך דן ברבי חיים פלאג'י ועוד, עוד אחרונים, אדם שרוצה ללבוש את הכובע עם הכיפה ביחד, שם אותם, האם זה נקרא שני מלבושים או לא? אם אדם יכול להחמיר, שיחמיר בדבר.
הקורא כתב שעל גבי הקבר, והוא המסתכל בפני המת, משכח לימודו. אדם שקורא כתב שעל גבי הקבר, אומר, אבל מה המקור? מקור זה בספר נגיד ומצווה. בולט. שם הוא כותב דווקא אם זה בולט. אבל אם זה שקוע, אין בעיה. כן, אדם שעושה מצבה, משתדל שהאותיות יהיו שקועות, לא יהיו בולטות. מה הם עושים? הם עושים מה שאומרים להם, מה שהמשפחה מבקשת. כמה שתשלם יותר, יהיה לך מצבה יותר יפה. או המסתכל בפני האמת, ירצון שיהיה בית מקדש ולא נצטרך לכל זה, בלה המוות לנסח. או המסתכל בפני המת, מה זה מסתכל בפני המת? הכוונה מסתכל, מתבונן בו. אבל אם רק רוצה, אם צריך לזהות אותו, או רק רואה אותו בריאה בעלמה, אין בעיה, אין חשש. גם כן, כל הדברים האלה זה דברים סגוליים. כל זה משכח לימודו. ועיין עוד בפרי מגדים מדברים המחזיר הלימוד. עכשיו, מה המשיך להביא פה את דברי הגמרא בהוראיות? אם נרצה להאריך בזה, נסתכל בשביל זה כמה שיעורים. נמשיך. נקרא ביאור הלכה, ביאור הלכה, לא ילבש חלוקו מיושב. אני קורא ביאור הלכה, לא קראנו אותו. לא ילבש חלוקו מיושב, ובפרי מגדים נסתפק בישן בחילה. שאין גבוה עשרה. אם נוהג דין זה, רגע אחד, נקרא לכם לפני כן בן ישחי אחד. הבן ישחי בבראשית, בהקדמה, א', שנה ראשונה, לגבי השני מלבושים. אז הוא מסביר, מה הסיבה ששני מלבושים קשים לאדם שלובש בבת אחת? מה הסיבה? וסוד הדבר, כי לכל לבוש יש בחינת אור מקיף, כמו שכבר למדנו, בשם רבנו הארי והכוונות, מלביש ערומים, שכל מלבוש יש לו אור מקיף. ואין דבר שדוחה הקל לי כמו אור המקיף, לפי שאין להם יכולת לנוק ולהתאחס בו. ונמצא, כי המחבר שני לבושה ולובשם ביחד, הוא לא נותן מקום לאור הזה להיכנס בו. להיכנס תוך שני המלבושים ולהקיף בין כל לבוש ולבוש. ועל ידי כן אין הקל לי נדחות משם. ונודע שאין השכחה מצויה, אלא מחמת הקל לי. כי אז זה חירה מצד הקדושה, בסוד. ואין שכחה לפני חיסי חבודיך. לכן הוא כותב פה לגבי ציצית, שאדם שלובש ציצית, מה כתוב? למען, בפרשת ציצית כתוב זכירה. מה הסיבה? למה הציצית סגולה לזיכרון? אומר, בזה מובן הטעם שפיר דה ציצית, כיוון בבחינת אור מקיף, יש בו כוח לדחות הקלי. וממילא תדחי השכחה, והתקבר הזכירה בראייתו לזכור מצוות השם. כי בראייתו על ידי הכוונות השייכים לזה תתעורר הערת אור המקיף שהוא סוד הציצית. זה לגבי השני לבושים. זה לגבי שני הלבושים. נמשיך, לא ילבש חלוקו מיושב. מה למדנו? שאדם שלובש, לא ילבש חלוקו מיושב, אלא ייקח חלוקו ויכניס בו ראשו, זרועותיו, ועודנו שוכב, ונמצא כשיקום שהוא מכוסה. בפרי מגדים מסתפק, בישן בקילה, שאין גבוה עשרה, אם נוהג דין זה, דאבה כמכוסה, עיין שם. ובספר ארצות החיים, זה המלבים, מסיק לאיסור עיין שם. בזמנם היו ישנים, היה להם מיטה, ועל המיטה היה להם קילה. פורסים, איזה סדין מעל המיטה, משום מיטושים או משום רוח וכיוצא בזה, והיו זה מגן, כמו מגן, כמו מגן תינוק. אותו דבר גם כן היה בזמנם, היו עושים שינה. הגמרא אומרת קילת חתנים. אז הגמרא דנה במסכת סוכה בדף יוד עמוד ב' לגבי קריאת שמה. הרי כמו שאמרנו שהיה הגמרא בסוכה, כמו שהיה בזמנם, היו ישנים ללא בגדים. אז הגמרא דנה, אם מותר לאדם לקרוא קריאת שמה בצורה כזאת, הוא ישן תחת הקילה, ישן במיטה ויש לו סדין פרוס. הוא מוציא את ראשו, הוא ללא בגדים, הוא מוציא את ראשו מתחת לקילה. האם מותר לו לקרוא קריאת שמה בצורה כזאת או לא? האם זה נקרא שליבו רואה את הערבה או לא? אומרת הגמרא בסוכה י' עמוד ב', אמר רב תחליפה בר רב אימי, אמר שמואל, הישן בחילה ערום, מוציא ראשו חוץ לקילה וקורא קריאת שמה. שואלת הגמרא, מטיב קושיה, הישן בחילה ערום, לא יוציא ראשו חוץ לקילה ויקרא קריאת שמה. מתרצת הגמרא, אחא במאי עסקינן, כשגבוהה עשרה. דהיינו, יש הבדל בין אם גבוהה עשרה או לא לבין גבוהה עשרה. אם היא גבוהה עשרה קילה, אז ממילא, כן?
ממילא יהיה אסור. זה יקרא, יקרא, לא יראה בך ארבע דבר, ויהיה אסור לקרוא קריאת שמה. אבל אם זה לא, אם זה לא גבוה עשרה קילה מהמיטה, זה בתוך עשרה תפחים, אז מותר לומר, זה לא נקרא אוהל. למה? כיוון שעשרה תפחים זה שם של אוהל. פחות מעשרה תפחים זה לא שם של אוהל. לכן יהיה מותר לקרוא קריאת שמה. כך אומרת שמה גמרא. אומר הפרי מגדים. זה הביאור הלכה. הפרי מגדים נסתפק וישן בקילה שאין גבוה עשרה אם לא יקדים זה. והבקי מחוסה, מה הספק שלו? למה שכן אומר שיהיה מותר ללכת, לא צריך להקפיד לגבי לבישת החלוק בצורה שאדם שישן בפחות מעשרה תפחים? כי אם לגבי דברים שבקדושה ראינו שהגמרה רוצה לבוא ולהקל, אז כל שכן שלגבי צניעות לא גרע, כל בחומר לגבי צניעות, שהיא נאמר שיהיה צניעות באלמה, יהיה הקילה תחשב למחוסה. אבל הוא נשאר בצריך עיון. בא המלבים בארצות החיים, ובספר ארצות החיים מסיק לאיסור. בא ארצות החיים ואומר לו, אי אפשר ללמוד מקריאת שמה. למה? דווקא שמה לגבי קריאת שמה שיש לנו דין של ליבו רואה את הערבה. השמה אין ליבו רואה את הערבה, כמן שהראש שלו כבר מחוץ לקילה. השמה הקלנו. אבל אולי לגבי צניעות, שאל יאמר הנני בחדרי חדרים ירואני, כי הקדוש ברוך הוא מלוך על הארץ כבודו, יחמיר וילבש. ולא יועיל ללבוש את חלוקו שלו מיושב, כן? בתוך קילה של עשרה תפחים. לכן זה הדברה, זה מה שאומר כאן הביאור הלכה, שהפרי מגדים מסתפק בארצות החיים המלבים ופושט את זה לאיסור. כאן ראינו גם כן לגבי הלבוש, נסיים בזה, לא ילבש חלוקו מיושב. ראינו פה גם כן במשנה ברורה על החלוק של התלמידי החכמים. אספר לכם סיפור וזה נסיים. היה הרב יהודה מועלם, זכר צדיק וקדוש לברכה, מחכמי ישיבת פורת יוסף. אז הוא זכר צדיק וקדוש לברכה, יום אחד נכנס לחנות. אתם יודעים, היום יש מלבוש של תלמיד חכם, מה זה נקרא היום? פרק. פרק אומרים בבדיחותה, פה רק אני קובע. פרק. היום, כן, היום יש גם כן חתנים שלובשים. אבל וזה לא התחיל ככה, זה התחיל בזה שתלמיד חכם לבש. בזמן חזל היה חלוק מיוחד לתלמיד חכם. זה היה מכסה, חלוקת רבנן, מכסה את כל הגוף. היום אנשים לובשים חוץ מכבודכם, מכנסיים צמודות, אם רק יורידו את הכיפה, נראים כמו גויים, חוץ מכבודכם. באמת אני אומר. וצריך לשים ללבוש מכנסיים רחבות, בגדים רחבים. ואם אדם בעל בשר, אז יותר צריך להקפיד בזה. ואם אין לו, צריך להזמין מידה מיוחדת. היום הבחורים, בפרט הבחורים, צריך ללמד אותם את זה. לא יודעים, לובשים הכל ואתה רואה אותם כל רגע ככה. זה לא נעים, זה לא צניעות גם. אתה רואה, בזמן חזל היו לובשים בכלל, היו לובשים ארוך. קטונת, כמו שאמרנו. אז הוא, הרב יהודה מועלם, היה קורא לבגדים שלו, בגדי עבודה. הולך לישיבה, לובש אותם. חוזר לבית, מוריד את הבגדי עבודה, אחרי זה כל היום, כל המקומות, כנסים, בית הכנסת, בתי מדרש שהולך, כל המקומות לומד, תפילות, היה הולך עם החליפה הקצרה. טוב, במשך שנים, אדם לובש, משתמש בזה, אז נשחק לו. אז אחד מהשרגולים ממש ממש נשחק, היה נשען עליו. נכנס לחיית, בתמימות. בא אצלו, אמר לו, אתה יכול בבקשה להכין לי שרבול חדש ל... אמר לו, כבוד הרב, לא מחליפים שרבולים לפרקים. פרקים קונים. אמר לו, לא, זה בגדי עבודה. מה שייך פה פרק, לא פרק. היה כל חייו צנוע ומעלה. רואים שיש בחינה של מלבוש של תלמיד חכם. בא אחד לרב חיים קנייבסקי, אמר לו, כבוד הרב, אני לובש פרק, האם הפרק חייב בציצית? יש לו, זה ארבע כנפות. אמר לו, למה אתה שואל? אמר לו, הרב, נהייתי ראש כולל ערב בפתח תקווה. אמר לו, לילה, לאו זמן ציצית. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. רכי בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.